אמן, ויאמר אדוני לאברהם, לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך, ואעשך לגוי גדול, ואברכך ואגדל על שמך, ויהיה ברכה, ואברכך ומברכך, ומקללך אור, בן ורכובך, כל משפחות האדמה. חזק וברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם. אמן. וילך אברהם כאשר דיבר אליו אדוני, וילך איתו לוט, ואברהם בן 75 שנה בצאתו מחרן. ויקח אברהם את שרה אשתו ואת לוט בן אחיו ואת כל רכושם אשר רכשו ואת הנפש אשר עשו בחרן, ויצאו ללכת ארצה כנען. ויבואו ארצה כנען, ויבואו אברהם בארץ עד מקום שכם עד אלון מורה, והכנעני אז בארץ. ברוך אתה אדוני.